פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בהר בחוקותיי, פרשיות מחוברות המסיימות את חומש תורת כהנים, החומש השלישי. היינו רוצים לעמוד היום בעזרת השם על פסוק אחד בפרשת בהר. עלינו לדעת שפרשת בהר, יש בה 24 מצוות, שבע מצוות עשה ושבע עשרה מצוות לא תעשה רוב המצוות עוסקות בענייני שמיטה ויובל. הפרשה פותחת וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת להם כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת להשם שש שנים תזרע שדיך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ שבת להשם שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור מיד לאחר מכן עוסקת התורה במצוות היובל וספרת לך שבע שבתות שנים שבע שנים שבע פעמים והיו לך ימי שבע שבתות השנים תשע וארבעים שנה וקידשתם את שנת החמישים שנה וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם, ושבתם איש על אחוזתו, ואיש אל משפחתו תשובו. כי יובל היא, קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה. תחילת הפרשה עוסקת בענייני שמיטה ויובל. הפסוק האחרון בפרשה, אומרת התורה, את שבתותיי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני השם. זה הפסוק המסיים את חומש, את פרשת בהר. כל אחד שקורא את הפסוק הזה שואל את עצמו, מה התורה כאן מביאה לנו שוב את ענייני השבת? בפרשה הקודמת, פרשת אמור, קראנו בתורה את פרשת המועדות שבתורת כהנים, ושם הפסוק הפותח את פרשת המועדות, ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון מקרא קודש כל מלאכה לא תעשו שבת היא להשם בכל מושבותיכם. התורה דיברה כבר על שבת לפני שבועיים קראנו פרשיות מחוברות אחר מות קדושים ושם התורה מביאה את אותו פסוק שמופיע כאן בפרשה אותו פסוק מביאה התורה ממש מילה במילה את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו אני השם. וכל אחד שואל את עצמו למה התורה חוזרת על זה פעם נוספת מדוע התורה חוזרת פרשת קדושים ושוב פעם פרשת בהרת אותו פסוק פעמיים בעיקר שהתורה דיברה גם פרשת שעברה על שבת, על שבת וגם פרשה שלפני זה על שבת למה לחזור על זה שלוש פרשיות רצופות אחת אחרי השנייה מה מונח כאן אז רשי הקדוש בפרשת קדושים מביא את דברי הגמרא במסכת יבמות בדביו שואלת הגמרא מה למה התורה חיברה את שבתותי תשמור ומקדשי תיראו אומר רשי לומר לך שכמו שציוויתי אותך על שמירת השבת וציוויתי אותך על בניין בית המקדש שמא תאמר שבניין בית המקדש דוחה שבת אומרת, אומרת התורה את שבתותיי תשמורו מקדשי ייראו אני כולכם חייבים בכבודי ואני אומר לכם שאף על פי שציוויתי אתכם לעשות מקדש ולעשות משכן בניית המשכן והמקדש לא דוחות שבת לכן צירפו את שניהם גם יחד ממשיכה הגמרא במסכת יבמות את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. למה התורה כותבת את זה? אומרת, בש... אומרת הגמרא נאמרה שמירה בשבת ונאמרה מורה במקדש מה שמירה האמורה בשבת לא משבת אתה מתיירא אלא מי שהזהיר על השבת אף מורה האמורה במקדש לא ממקדש אתה מתיירא אלא מי שהזהיר על המקדש היא מורה מקדש לא ייכנס אדם בהר הבית במקלו ובמנעלו בפונדתו ובאבק שעל גבי רגליו ולא יעשינו כפנדריה כך אומרת הגמרא שם במסכת יבמות ואין לי אומרת הגמרא אלא בזמן שבית המקדש קיים בזמן שאין בית המקדש מנין תלמוד לומר את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו מה השמירה האמורה בשבת לעולם אף המורה שמירה האמורה אמור במקדש לעולם גם שבית המקדש לא קיים יש לנו דין של מורה מקדש וכך נפסק ברמב״ם לא ניכנס כרגע לפן ההלכתי. אבן עזרא, בפרשת קדושים, אומר אבן עזרא שהדמיון בין שבת לבין מקדש הוא בקטע הזה כמו שאין אבלות בשבת, ככה אין אבלות במקדש. וגם לצד השני, כמו שאין אבלות במקדש, אותו דבר גם אין אבלות בשבת. אלה הדברים שלא אומר אבן עזרא. הרוקח, אומר אבן עזרא מגרמייזה, שהחיבור שבין שבת לבין לבין בית מקדש, הוא החיבור שבה נועד לנו לומד אותנו דבר אחד, יכול אדם לראות שעושים עבודה בבית המקדש בשבת, הרי בשבת היו מקריבים קורבנות בבית המקדש, יכול אדם לומר הנה בבית המקדש מחללים שבת, עושים שם עבודה, באה התורה ואומרת לא אל תלמד מהנושא הזה, שבתותיי תשמורו, למרות שמקדשית יראו, שם התורה התירה לצורך עבודות השבת, התורה התירה מלאכות מסוימות, אבל שלא תבוא להקל מזה לענייני השבת, אומר רבי אליעזר מגרמייזה, לפי שהיו מחללים שבת בקורבנות, על כן להזירם על השבת, שלא אמרו הכהנים מחללים את השבת, אף אני כן, לכן באה תורה וחיברה את שניהם, אלה דברי הרוקח. החזקוני מביא דברי תרבום ירושלמי, אומר התרבום ירושלמי, את שבתותיי תשמורו מקדשי תיראו אני השם, את שבתותיי תשמורו היינו שמיטה ומקדשי תיראו היינו יובל. למה? השמיטה נקראת בשם שבת, והייתה שבת להשם, אומרת התורה, ומקדש הכוונה ליובל, שנקרא קודש תהיה לכם. אז השמיטה נקראת שבע שבתות שנים, נקרא בשם שבת, והייתה שבת הארץ לכם, היא נקראת בשם שבת, והיובל נקרא קודש לכם. אומר התרגום ירושלמי, זה מה שכתוב כאן, את שבתותיי תשמורו, הכוונה לשמיטה. וכשהמקדשית תיראו הכוונה ליובל אלה הדברים שהוא מצא בתרגום ירושלמי האמת היא שהמדרש מי שיפתח מדרש תנחומה, פרשת בהר בדעות א' אני לא נכנס עכשיו לבאר את המדרש הזה אומר המדרש כך וכי תשיג יד גר ותושב יד גר זה נבוכדנצר ותושב זה מלכות מדי אמר משה ריבונו של עולם מפני מה נמכרו ישראל למלכויות הללו למה עם ישראל נמכר לגלויות אמר לו הקדוש ברוך הוא, מפני שהם מחללים את השביעית בגלל שהם לא שומרים את, ה... את מצוות השמיטה. אומר לו רצונך שלא יגלו? אתה רוצה שעם ישראל לא יצא לגלות? אז ירם על השמיטים ועל היובלות. תזהיר אותם על שמירת השמיטה ועל שמירת היובל. והוא שנאמר בסוף הפרשיות את שבתותיי תשמורו מקדשי תיראו. אומר המדרש למה נאמר את שבתותיי תשמורו מקדשי תיראו אני השם מהו אני השם? אני הוא שעתיד ליתן שכר טוב אם ישמרו אותם ואם יבטלו אותם אני עוד שעתיד להיפרע מהם על ידי המלכויות. אז הנה יש לנו גם המדרש אומר את אותו נוסח של התרגום ירושלמי את שבתותי תשמורו היינו שמיטה ומקדשי תיראו היינו יובל. האור החיים הקדוש שואל אותו דבר מה פירוש הדבר את שבתותי תשמורו ומקדשי תיראו ומביא שתי תירוטים ניגש לתירוצו השני של האור החיים הקדוש אומר אור החיים הקדוש לא כמו שלמדנו עד עכשיו בשם המדרש בפרשת בהר והתרגום ירושלמי אומרת, שבתותיי תשמורו הכוונה לשמיטה ומקדשי תיראו הכוונה לבית המקדש לא ליובל אומר אור החיים הקדוש וזה בא להזהיר אותנו שנשמור את השמיטה כמו שצריך כי אם לא בית המקדש יחרב כמו שנאמר בפרשת שבוע בפרשת בחוקותיי אומרת התורה אז תרצה הארץ את שבתותיה באותו רגע שאנחנו לא שומרים שמיטה, על כל שנה שלא שמרנו שמיטה יצאנו לגלות בבל. ולכן הוא אומר, אומר אור החיים הקדוש, זה מה שנאמר. הזהיר אותנו הכתוב לאמור, את שבתותי תשמורו, תשמור על השמיטה, כי אם לא תשמור על השמיטה בית המקדש יחרב. וזה היסוד שלא נחרב בית המקדש, אלא משום שלא שמרו שמיטה. אלה דברי אור החיים הקדוש לחבר בין העניין של השבת לבין עניין המקדש. ברבנו עובדיה ספורנו בפרשת השבוע כותב רבנו עובדיה ספורנו והדברים נפלאים למצב שבו אנחנו נמצאים היום וזה הביאור שאנחנו קצת רוצים לעמוד עליו היום בסייעתא דשמיא כותב רבנו עובדיה ספורנו את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו יש לנו פסוק אחד בפרשת קדושים שם התורה מדברת על שבת ובית המקדש שבירושלים אבל התורה חוזרת כאן פעם נוספת הוא מקדשי תיראו. למה הכוונה? אלו המקומות המקודשים לאחר חורבן הבית. הכוונה המקדשית תיראו למקומות שמקודשים לאחר שנחרב הבית. מה הם? הם בתי הכנסיות ובתי המדרשות. שאף על פי שחרב בית המקדש, אומר הנביא יחזקאל בפרק י"א פסוק ט"ז, ויהי להם למקדש מעט, ואמרו חז"ל אלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. אומר לנו הרבנו עובדיה ספורנו הפרשוט בפרשת קדושים מדבר על בית המקדש ממש על בית המקדש בירושלים אבל הפסוק בפרשת השבוע שהתורה חוזרת פעם נוספת ואומרת את שבתותי תשמורו ומקדשית ייראו למי הכוונה כאן את שבתותי תשמרו ומקדשית ייראו הכוונה לבתי המקדשות הכוונה לבית מקדש מעט ובית המקדש המעט זה אלו בתי הכנסיות ובתי המדרשות שנסתווינו לשמור על קדושתם ולשמור על אותה קדושה שיש לנו בבית המקדש. בחידושי רבי חיים פלטיאל הוא אומר שמה שנאמר בגמרא במסכת תבמות שהבאנו מקודם שאסור להיכנס, האדם אסור לו להיכנס בנעלו ובמקלו ובאבק שעל רגליו ומעות צרורים לו בסדינו בהר הבית הוא הדין גם לבית הכנסת כך הוא כותב אם אתה אומר שיש דין של מוירו מקדוש והכוונה גם למקדש מעט אז אותו דין שהגמרא אומרת במסכת יבמות והבאנו אותו מקודם נאמר גם על בתי הכנסיות ובתי המדרשות אומר רבי חיים פלטיאל ומה שהיום אנחנו נוהגים להיכנס עם נעליים לבית הכנסת הכוונה רק לנעליים המגינות עלינו מפני הקור כך הוא כותב אבל לא נעליים שהם לתענוג וכן מעות בכיס יכול להוליך אבל מעות שלא בכיס לא יכול להוליך אם אתה שם את זה בארנק וזה נמצא דחוף במקום נסתר, אתה יכול להוליך אותו לבתי הכנסיות ובתי המדרשות. בספר משנת חכמים, לרבי משה חגיז, הוא כותב, כתוב בתורה בפרשת קדושים ומקדשית יראו, ונכפל פסוק זה פעם נוספת בפרשת בהר, וקרוב לוודאי שהטעם בזה, שהפסוק הזה בפרשת קדושים בא להזהיר על המקדש בעצמו, שצריך לנהוג בו כבוד ולא יקל ראש, כי לא מן המקדש אתה ירא אלא מי שציווה על מוראו ואחד ממצוות עשה וחזר על פסוק שני לומר לא אף על פי שבזמן הזה בית המקדש חרב עם כל זה צריכים אנו לכבד ולרבץ בתי הכנסיות ובתי המדרשות שהם לנו למקדש מעט וכדרך שהם מכבדים בתי המלכים יש לנהוג בו כבוד אלה הדברים שכותב רבי משה חגיז בספר דרך חוכמה כותב הספר דרך חוכמה כתב הירים במצווה י"ט שיראה מבית כנסת ובית מדרש הן מדאורייתא ממש. המצווה של מוירו מקדוש יש אותו דין למוירו לבתי כנסיות ובתי מדרשות. והוסיף וכתב שמרן החזון איש ומרן הסטייפלר זכרם צדיקים לברכה לא היו נכנסים לבתי הכנסיות עם מקל ששימש להם כמשענת. כשם שאסור להיכנס לבית המקדש עם מקל. כך הוא כותב. ויש שחולקים וסוברים שהאיסור לא נאמר על מקל הניתן למשענת רק מקל שהוא לשם כבוד זה אסור, אבל למשענת ודאי שמותר. כותב אחא יהודום. כתבו הפוסקים שמצווה זו לרמה מהמקדש נוהגת בבית הכנסת ובית המדרש מדאורייתא. כמו שאמרו בגמרא במסכת מגילה, ויהי להם למקדש מעט, אלו בתי כנסיות ובתי המדרשות. ולכן אסור לדבר בהם דברים בטלים והם מחשבים בהם חשבונות ומכל שכן שאסור שם שחוק וקלות ראש ועליהם נאמר מביקש זאת מידכם רמוש חצרי ומראה עצמו שאין לו חלק באלוקי ישראל כך כותב אחי יודום בכלל ט"ז בפוסקים ואותו דבר מופיע קדמו להם בחז"ל אומרים רבותינו שבתי הכנסיות ובתי המדרשות יש להם דין של בית מקדש ממש זה הדין שלהם כמו שהבאנו שיש דעות שהיראה שבהם היא מדאורייתא היינו רוצים ברשותכם להביא את דבריו של הזוהר הקדוש, כותב הזוהר הקדוש, יש חיוב לבנות בית כנסת והוא בכלל מצוות עשה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ואיתה שם ועשו לי מקדש, דכל בית כנישתא מקדש יקרו, כל בית מקדש, בית כנסת נקרא בשם מקדש, בשו"ת מעריק בסימן קס"א הוא כותב, בית כנסת יש בו קדושת בית המקדש, כך הוא כותב והיום שאין לנו בית מקדש, איפה נמצא השראת השכינה? עיקר השראת השכינה נמצאת בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. מי שירצה יעיין באורחיים הקדוש, כותב אורחיים בפרק מ"ו, כותב אורחיים הקדוש בספר בראשית, הוא שואל איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב אבינו, אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי הלכה גם הלא, לרדת למצרים למקום ששם נמצאים גילולים? איך אפשר לרדת למצרים? לכאורה איך ירדה לשם שכינה ועוד אומר, אומר אנוכי ירד עמך מצרימה חוץ מזה כתוב הישתחו ישראל על ראש המיטה וחז"ל הקדושים אומרים שהשתחווה על השכינה משמע מש, שהשכינה כן הייתה שמה וחוץ מזה כתוב בחז"ל שכשאתה סופר את אותם אנשים שירדו למצרים אומרת התורה שהם היו שבעים אומרת הגמרא אם אתה פורט אותם לא תמצא רק שישים ותשע וחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא השלים למניין השבעים אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא ירד איתם למצרים איך הוא ירד למקום שיש שם גילולים אז אמר חיים הקדוש אומר השכילך כי הדרגות אור השכינה רבים הם, יש דרגות רבות לעניין של השכינה, כי הלא תמצא שעשרה שיושבים ועוסקים בתורה, שנו רבותינו ששכינה שרויה ביניהם, ואפילו שניים, ואפילו אחד אומר המשנה, אומרים חז"ל, מצינו ששכינה שרויה ביניהם, ומצד שני, כתוב שלא ירדה שכינה לעולם עד מתי שלא עשו את המשכן, אז מה פירוש הדבר? מצד אחד אתה אומר ששניים שיושבים ועוסקים בתורה יש שכינה, מצד שני אתה אומר שלא ירדה שכינה לתחתונים עד מתי שעשו את המשכן אז איך זה מסתדר שלא אור החיים הקדוש אלא ודאי אומר אור החיים הקדוש ישנן דרגות מהם הדרגות? הדרגה הכי גבוהה של השראת השכינה הייתה בהר סיני כושבוך הוא ירד עם פמליה של 22 אלף רכב אלוקים ריבותיים אלפי שאינן ירד עם פמליה של 22 אלף מלאכים למטה ממנו פחות מהר סיני היה בבית המקדש פחות ממנו יש על הנביא ועל בתי הכנסיות ובתי המדרשות. אומר לנו אורחיים הקדוש, השראת השכינה שיש הנביא בשעה שהוא מקבל נבואה, זאת השראת השכינה שנמצאת בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. ולכן, בנועם מגדים בפרשת בלק, הוא אומר, בקדושת בית הכנסת יש מעלה גדולה להכשיר את הבאים בה, מי שבא לבתי הכנסיות, למעלת רוח הקודש. אחד שנמצא בבית הכנסת יכול להגיע לדרגה של רוח הקודש, כמו שמביא כאן אורחיים הקדוש. בא ספר היוושו בפרק נ' וכותב כותלי בית המקדש קדושים הם מאוד ואור השכינה חופף עליהם תמיד ולכם מנהג כשר לנשק הכתלים של בתי הכנסיות ובתי המדרשות מחמת הקדושה ועכשיו בגלות הזה שהבתי הכנסיות הם דירות השכינה על כן אנו צריכים לנהוג בבתי הכנסיות שלנו כבוד וקדושה ולא להראות בהם קלות ראש וכל המתפלל באימה וביראה ובכוונת הלב זוכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. הגאון רב שמואל דוביד ולקין אומר דבר נפלא, הדברים מובאים בספר שנקרא אוהל משה בפרשס ראה, משם הוא מדבר בהרחבה גדולה על ענייני קדושת בית הכנסת, הוא מביא את הגמרא במסכת סוכה בדף כ"ח. אמר רבי אליעזר, מימי לא קידמני אדם בבית המדרש ולא ישנתי בבית המדרש לא שנת קבע ולא שנת ארעי ולא הנחתי אדם בבית המדרש ויצאתי ולא סחתי שיחת חולין ולא אמרתי דבר שלא שמעתי מפי רבי לא ניכנס שם בסוגיה מה פתאום הוא אמר את זה תסתכלו שמה הוא לא רצה לענות להם משהו שהוא לא שמע מפי רבו שאל הרב אלקין ומה השבח הגדול הזה שאומר רבי לזר לא ישנתי לא שנת קבע ולא שנת ארעי הרבה אנשים לא ישנים, לא שנת קבע ולא שנת ארעי. אני כמובן חולק קצת על האבקים, בתור מגיד שיעור אני רוצה לומר לכם שיש הרבה אנשים שישנים בבית המדרש, גם שנת קבע ובוודאי ובוודאי שנת ארעי. אני לפעמים נותן שיעור בלילות שבת, בשעה מאוחרת, בליל שבת בקיץ, השיעור מתחיל ב-11, בשבתות שבהן נכנסת השבת, בשבע וחצי. אז עד שאתה חוזר הביתה מתפילת ערבית, יוצא תשע וחצי, באחד עשרה מתחיל שיעור. נו תארו לעצמכם, אנשים באחד עשרה באים בשיעור בליל שבת, איזה מסירות נפש. אבל אחרי עשר דקות כולם מסכימים פה אחד למה שאני אומר, ומתחילים לתקשר עם מלאכי השרת, ואבי זיכרונו לברכה היה אומר לי תמיד שיש שזה, שזה בחינה של אמירה לנוכרים. זה יכול להיות שאלה הלכתית, כך הוא אמר, אתה מדבר לאנשים שנוכרים, הוא אמר, זה שיילה של אמיר, אלה נוכרים. אבל בכל אופן, רבי אליעזר מאוד מאוד התרגש, ואמר, לא ישנתי, לא שנת כבא ולא שנת ארעי. אמר הרב אלקין, דבר נפלא. אמר רבי אליעזר, לא לישון, לא שנת כבא ולא שנת ארעי, לא מדובר על אחד שמגיע לשחרית, נמצא שם שעה. והולך ומגיע למנחה וערבית ונמצא שם עוד שעה וחצי כי בתווך יש לו שיעור דף היועמי אז הוא נמצא שם שעה וחצי בשתיים שעתיים וחצי אפשר להתאפק לא לישון לא שנת קבע ולא שנת ארעי למרות שבדרך כלל מי שמגיע בין מנחה אל מאירי ולדף היועמי הוא יושן איזה שנת ארעי מה שנקרא כי אז הוא חוזר הביתה עם, עם, עם ערנות מוגברת אחרי תפילת מנחה וערבית הוא אומר אבל מה החוכמה לא זאת החוכמה החוכמה של רבי לזר מה החוכמה שלא היה אדם שקידם אותו בבית המדרש, והוא לא פתח את בית המדרש בתשע בבוקר, הוא פתח אותו בארבע בבוקר, ואף אחד לא יצא אחריו בבית המדרש, שסגרו אותו באחד עשרה בלילה, הוא היה האחרון שיצא, אז כמה שעות הוא הלך לישון? ארבע שעות, ובתוך הזמן הזה מה הוא אמר? לא הנחתי את בית המדרש רגע אחד ויצאתי משם, כדי לשמוע מה אומר הרבי של רבי יוחנן בזכאי, והוא מעיד על עצמו לא ראיתי בעיניי לא שנת קבע ולא שנת ארעי, זוהי מעלה. האדם שישן ארבע שעות בלילה ומגיע לבית הכנסת ולא ישן, לא שנת ארעי, בוודאי לא שנת קבע, זוהי מעלה. אומר הרב ולקין כן, איך מגיעים לזה אתה יודע איך מגיעים לזה כשבן אדם מרגיש שהוא נמצא בבית המקדש אני מבטיח לך ששום אחד לא נרדם בבית המקדש לא היה דבר כזה שמישהו נרדם בבית המקדש זה דבר שהוא נגד ההיגיון מישהו נרדם בבית המקדש זה נגד ההיגיון לא יכול להיות דבר כזה אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין כאן דבר נפלא ביותר במעלה שיש לנו האמירה הזאת שבן אדם מגיע לבית המדרש, תמיד צריך, צריך להרגיש את ההרגשה הזאת, אני נמצא במקום כזה מרומם, אני נמצא במקום כזה שהוא בחינת בית המקדש, איך אפשר להירדם, איך אפשר לנמנם שם, ככה אומר הרב ולקין יסוד נפלא ביותר. בספר דברי אגדה של הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, בפרשת תרומה, הוא עומד על דבר נפלא, הדברים שהוא אומר שמה, מבוארים לפי הקטע הסופי שם במאמר. כתוב שמה, שבאחד ההפגזות שהיו בירושלים, אני חושב שהכוונה לשנת תשכ"ז במלחמת ששת הימים הופצצה, הופצצה עזרת הנשים של בית הכנסת כך מסופר שמה וכנראה העזרת נשים הופצצה הגבאים לא נתנו הלב לתקן אותה עזרת נשים מתי נשים באות בחגים הן באות במידע רחוק לא היה כל כך נפוץ שנשים הולכות לבית, לעזרת הנשים אז לכן לא טיפלו בזה אבל אנשים שהראו שעזרת הנשים חבולה וקיבלה פגז ישיר והמקום שם נהרס הם נטלו על עצמם לתקן את המקום הזה והרב אלישיב זכר צדיק לברכה דיבר בשבחם של אנשים שנטלו לעצמם לתקן את המקום הזה ולהעמיד אותו על תילו ולחדש את המקום כפי שהיה בעבר כותב שמה רב אלישיב בפרשת תרומה נקרא את הדברים בפנים איתה בגמרא במסכת ברכות דף ג' תניא אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים להתפלל. בא לי אליהו אבי זכור לטוב ושמר לי על הפתח עד שסיימתי תפילתי. לאחר שסיימתי תפילתי אמר לי, שלום עליך רבי. אמרתי לו, שלום עליך רבי ומורי. אמר לי, בני, מפני מה נכנסת לחורבה זו? אמרתי לו להתפלל. אמר לי, היה לך להתפלל בדרך. אמרתי לו, מתיירא הייתי שמא יפסיקו בי דרכים אמר לי היה לך להתפלל תפילה קצרה באותה שעה למדתי ממנו שלושה דברים למדתי שאין נכנסים לחורבה ולמדתי שמתפללים בדרך ולמדתי שהמתפלל בדרך מתפלל תפילה קצרה אמר לי אליהו הנביא בני מה קול שמעת בחורבה אמרתי לו, אמרתי לו שמעתי בת קול שמנהמת כיונה ואומרת אוי לבנים שעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרבתי את היכלי והגלתים לבין האומות, אמר לי חייך וחיי ראשך, לא שעה זו בלבד אומרת כך, אלא בכל יום ויום שלוש פעמים אומרת כך, ולא זו בלבד אלא בשעה שישראל נכנסים לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, ועונים יהא שמי הגדול מבורך, הקדוש ברוך הוא מנענע על ראשו ואומר, אשרי המלך שמקלצים אותו בביתו כך, מה לו לא לאב שהגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם זו הגמרא שנמצאת במסכת ברכות, דיברנו עליה כמה וכמה פעמים. שואל הרב אלישיב, תשימו לב שאליהו הנביא שואל אותו, מה בת קול שמעת בחורבה זו? מה הדגש בחורבה זו? מה שכאן יש איזה בת קול מיוחדת. אם זו הייתה חורבה אחרת, לא היה בת קול, זה רק בחורבה זו יש את הבת קול. וחוץ מזה הוא שואל, כתוב שמה שהבת קול של בחורבה, יש לה קול אחר מהקול שנמצא בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. שם אומרים אוי, אוי לבנים שגלו מעל שולחן אביהם ואילו בתי הכנסיות ובתי המדרשות מה הוא אומר? בת קול אומרת אשרי המלך שמקלצים אותו בביתו ככה הקדוש ברוך הוא אומר חוץ מזה הקדוש ברוך הוא מנענע בראשו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות ואילו כשנמצאים בחורבה כתוב בת קול מנהמת כיונה מה ההבדל ביניהם? כותב הרב אלישיב דבר נפלא ביותר יש מצוות עשה של בניין בית המקדש יש מצוות עשה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, קדוש ברוך הוא ציווה על עשיית המשכן. קדוש ברוך הוא אומר וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם זהב וכסף ונחושת. חילת והגמל, קדוש ברוך הוא מביא חמישה עשר פריטים, מה מביאים תרומות למלאכת המשכן? בשביל מה הוא צריך את התרומות האלה? לי הכסף ולי הזהב אמר השם צבקות. כמו שהקדוש ברוך הוא הביא תחש, וכמו שהקדוש ברוך הוא דאג שהעננים יביאו את אבני האפוד והחושן אותו דבר, קדוש ברוך הוא ידאג שיגיע כסף. למה הוא צריך תרומות מעם ישראל למלאכת המשכן? למה הוא צריך תרומות לעשות את המקדש? בשביל מה? הכסף כסף של הקדוש ברוך הוא. אלא מה? אומר הרב אלישיב, זה נקודת המבחן, כמה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים, הפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון, רפידתו זהב מרכבו ארגמן. למה? מפני שתוכו רצוף אהבה. הקדוש ברוך הוא מקבל ממך תרומה, הוא רוצה לדעת כמה לב אתה נותן בתוכו, כמה אהבה יש לך לנתינה הזאת לקדוש ברוך הוא. אותו דבר הוא אומר, שבן אדם מביא תרומות למקדש, הבחינה המרכזית היא כמה לב נתון בתוכו, כמה אתה מעוניין לתת, כמה אהבה יש לך לבורא יתברך. אומר הרב אלישיב, כמה פעמים ביום אנחנו מבקשים על בניין בית המקדש? מהמר ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים ואשב את העבודה לדביר ביתך ובני ירושלים אתה כל הזמן מתפלל על בית המקדש שאתה מגיע לרגלים בני ביתך כבתחילה ואתה כל הזמן מבקש על בית המקדש חוץ מזה אתה כל יום מביא קורבנות ונשמה פרים שפתנו כל אחד שאומר קורבנות יהי רצון כאילו הקרבתי עולה יהי רצון כאילו הקרבתי רצה כאילו הקרבתי שלמים אתה כל הזמן אומר יהי רצון אומר הרב אלישיב, אדם יכול בפה שלו להביא אלף קורבנות ביום הוא חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם הוא מביא אלף קורבנות ביום פעם עולה ופעם שלמים ועוד פעם עולה ופעם שלמים הוא משלם בפה שלו, הוא משמע פרים שפתנו, ככה אומרים חז"ל אומר הרב אלישיב דבר נפלא הקדוש ברוך הוא השאיר לנו את בתי הכנסיות ובתי המדרשות ואמר, אם אין בית המקדש יש לכם את בתי המדרשות זה מקדש מעט, הנה כאן בית המקדש מה היה קורה אומר הרב אלישיב אם היו אומרים לך עכשיו לתרום לבית המקדש? היית תורם בנפש חפצה? אה הולכים לבנות את בית המקדש בטח היית נותן הוראת קבע גדולה באפשרות התשלומים נפלא ביותר מה? יש לי את הזכות לבנות את בית המקדש אומר הרב אלישיב אין היום בית המקדש מה יש לנו במקום בית המקדש? יש לנו את בתי הכנסיות למה שם אתה לא נותן באותה אהבה ואותה חיבה? זה מקדש מעט. למה שם אתה לא נותן? הרי אתה אומר ונשלמה פרים שפתנו, כאילו אתה מקריב עולה. יש לך אפשרות לבנות את בית מקדש מעט. איפה? אתה נותן כסף לבתי הכנסיות ובתי המדרשות? אז ממילא אתה נותן כסף לבתי, לבת, לבתי מקדש. אומר הרב אלישיב, עכשיו בוא ותראה, אם הקדוש ברוך הוא מסתכל מהשמיים על בית הכנסת, ורואה שבית הכנסת עלוב, הוא רואה שבית הכנסת נמצא בגליפה ויש שם חלונות שבורים ויש שם כורי עכביש ובית הכנסת נראה עלוב ומוזנח אומר הקדוש ברוך הוא, בבית מקדש מעט ככה הם מתנהגים, אז בשביל מה לבנות להם את בית המקדש? אני את בית המקדש גם כן יהיה ככה, קורי עכביש והקירות יהיו משבורים, והחלונות יהיו מפוצצים, בשביל מה לבנות להם בית המקדש? לכן אומר אדרבא, כשאתה מייפה את בתי הכנסיות ובתי המדרשות, זה כביכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה הם עושים למקדש מעט, כשאני אבנה את בית המקדש, כמה הם ישקיעו וכמה הם יעשו את בית המקדש בשיא תפארתו. וכאן הוא בא ומשבח את אותן נשים יקרות שתרמו לעזרת הנשים הוא אומר אה, ah, הוא רואה את התרומה שלכם לעזרת הנשים שחרבה על ידי הפצצה הוא אומר זה מראה כמה אתן חפצות שייבנה בית המקדש אומר הרב אלישיב ועל פי זה הוא מסביר את הגמרא במסכת ברכות אומר הרב אלישיב אמר רבי יוסי פעם אחת הייתי מהלך בדרך ונכנסתי לחורבה אחת מחורבות ירושלים מה זה החורבה אחת מחורבות ירושלים? אומר הרב אלישיב, כאן היה מקום תפילה, היה כאן בית כנסת ואחרי שזה נחרב לא הקימו אותו ולכן הוא נכנס שם להתפלל, אומר לאליהו הנביא, לא בכל חורבה תשמע בת קול מה בת קול שמעת בחורבה זו? למה חורבה זו? כי המקום הזה היה כאן פעם בית כנסת אם היה כאן פעם בית כנסת לכן תשמע בת קול מה אומר הקדוש ברוך הוא? הוא שומע בת קול שמנאמת קיונה ואומרת אוי לי למה אוי לי? כי הקדוש ברוך הוא רואה כיצד המקום הזה שהבית כנסת נשאר חרב ולא הלכו ולשקם אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה היה בית פרטי של מישהו, הוא כבר היה משקם אותו, הוא כבר היה מתקן אותו, הוא היה כבר דואג להקים אותו, רק היות וזה בית כנסת, משאירים אותו בחורבנו ומשאירים אותו בשיממונו. אבל אומר הרב אלישיב, אומרת הגמרא, שישראל נכנסים לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, שבתי כנסיות ובתי מדרשות מפוארים, שמה שומעים אשרי המלך שמקלסים אותו בביתו מה לא לאב שהגלה? למה? כי במקום מפואר כזה, בית מקדש מפואר כזה, יש הכנה לבית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה הם מפארים את בית מקדש מעט, על אחת כמה וכמה, כשאבנה להם את בית המקדש, כמה הם יפארו וכמה ירוממו. אלה הדברים שאומר הרב אלישיב, דבר נפלא. האמת היא שאותם דברים אפשר למצוא בחופץ חיים. בספרו חומת הדת בפרק ח', אנחנו אומרים בכל יום בשירת הים, אנחנו אומרים את הפסוק, זה... אלי וענבוהו אלוקי אבי והרוממנו אומר התרגום במקום זה אלי וענבוהו הבטחנו לקדוש ברוך הוא שאבנה לו מקדשה נבנה לו בית מקדש שואל החופץ חיים אתה כל יום אומר שאתה מבטיח לבנות בית המקדש כל יהודי מקבל על עצמו אומר החופץ חיים לבנות בית מקדש בימים הראשונים היה אפשרות בנינו משכן בנינו בית מקדש היום אין את זה אין היום אפשרות אז מה אתה אומר אתה אומר כל יום זה כאלי וענבוהו אומר החופץ חיים ויהי להם למקדש מעט, אומרת הגמרא, מסכת תעני, מסכת מגילה דף כ"ט, הכוונה לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, ולכל יהודי, כך הוא כותב, יש הזדמנות לתת ידו לחזק את בדק הבית, הוא יכול לקיים ואבנה למקדשה. איך? על תרומות לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, הוא יכול להקים ולקומם את קדושת בית הכנסת. בספר אוצרות התורה, במאמרי תשעה באב שלו, הוא מביא סיפור על רבי מנחם מנדל רימינוב, היום יום הדהילולה הדילי, הוא כותב שמה שבזמן רבי מנחם מנדל רימינוב הגיעו קוז'אקים לעיר, לרימינוב. הם עברו דרך העיר, והם הביאו אותם תגבורת של סוסים, כנראה הם יצאו למלחמה, שיהיה להם תגבורת של סוסים, במקרה ואחד הסוסים מת, שיהיה להם תגבורת. הם חיפשו איפה לאחסן אותם. הגיעו לרימינוב, אמרו, או, oh, נאחסן אותם בבית הכנסת. קראו לגבאי, אמרו לו, להוציא את כל הס רצו לרבי מנחם מנדל מנדלמר, אמרו לו רבה, תראה מה הולך להיות, בית מקדש מעט הופך להיות לעורבת סוסים. הוא שקע בשרפי קודש, אמר מה? בית מקדש מעט, שם במקום שלך מתפללים, הולך להיות עורבת סוסים, איך אפשר לעשות דבר כזה? אחד הגבאים אמר, בוא נלך נגיד להם שלא כדאי לעשות שם עורבת סוסים. אומר לו למה? כי בגג יש נזילה של מים, אז אנחנו כל פעם, כל יום, שמים שם גיגית, ואחרי זה שופכים את זה למטה. אם אנחנו נגיד להם שיש שם נזילה של מים, אז הסוסים יירטבו, אז הם ילכו משם. שמע את זה רב מנחם אומרים לו, מה? יש חור בגג, מהר לקרוא לזפת לסתום את החור. מהר לקרוא לו לסתום את החור. אמרו לו, רבי, במה לסתום את החור? זה הדבר היחידי שיכול לסלק אותה מפה, שיש חור בגג. אמר, שמעתם מה אמרתי? מהר תקראו לזפת, תסתמו את החור. קראו לזפת, והוא סתם את החור. באותו רגע שגמרו לסתום את החור בגג, אמר ראש הקוז'קים, קיבלתי הור להתקדם עם הסוסים יותר קדימה, יותר לכיוון הגבול. אמר רבי נחם מרימינוב, אתה יודע למה הם רצו לעשות את זה אורווה? אם אתם לא משפצים את בית הכנסת, ובית הכנסת נראה אצלכם כמו אורווה, אז אמיר, זה הופך להיות אתר של סוסים. אם הייתם משפצים את בתי הכנסת, ואמרנו, לא הייתם נוצאים שם חור, אז אף אחד לא היה מעלה בדעתו להפוך את המקום הזה לעורבה של סוסים. אז אדרבא, מה הכוח שיש לך לשמר את המקום הזה? אם אתה משמר את המקום הזה בקדושה, זה הכוח שניתן למקום בסייעתא דשמיא. אם ככה, אנחנו בעזרת השם רוצים להביא דבר נפלא בשם ספר ערבי נחל. אני מקריא לכם את הלשון שלו. לאו כל אדם זוכה שיהיה במעשים טובים שלו כוח לבנות מהם חומת הבית הגדול והקדוש הרוחני חומת אש לכן נתן הקדוש ברוך הוא לישראל מעין מצווה זו של בניין בית המקדש והוא מה שאמר הנביא והיה להם למקדש מעט ודרשו חז"ל אלו בתי כנסיות ולעתיד לבוא יוכלל קדושה ורוחניות כל בתי הכנסיות שבחוץ לארץ בבית המקדש ולכן הנותן לבניין בית הכנסת או לבניין לא לבדק בית הכנסת, הרי הוא כן עודב ממש לבניין בית המקדש העתיד, כי אותה קדושה תוכלל בתוך בית המקדש, ועל ידי מצווה זו יש גם כוח גם לשאר מעשם הטובים שיתווה מהם בניין ההוא לעתיד, עד כאן לרשון שלו. והדברים האלה מפורשים רבותיי במחר במסכת מגילה בדף כ"ט עמוד א', אומרת הגמרא, תניא רבי אליעזר הכפר אומר עתידים בתי כנסיות ובתי מדרשות שבבבל שייקבעו בארץ ישראל. כל הבתי כנסיות בארצות הברית ובצרפת ובגרמניה ובהונגריה ובפולין ובכל ואיטליה ופנמה וברזיל והונדורס וקרקס ואורוגוואי כל הבתי כנסיות עתידים לעלות לארץ ישראל. שנאמר כי כתבור בהרים וככרמל בים יבוא אומרת הגמרא ולא דברים קל וחומר ומה תבור וכרמל שלא באו אלא לפי שעה הם רצו שעליהם תינתן התורה ולכן מה נקבעים בארץ ישראל? בתי הכנסיות ובתי המדרשות שקוראים ומרביצים בהם תורה על אחת כמה וכמה בתי הכנסיות ובתי המדרשות שמרביצים בהם תורה על אחת כמה וכמה אומר המהרשו שם בגמרא במסכת מגילה רבותיי לקרוא את הדברים ולהתענק הוא אומר על הפסוק שמופיע בתהילים שמחתי באומרים לי בית השם נלך מה זה שמחתי באומרים לי בית השם נלך? זה המזמור בגלות נאמר שמחתי ואומרים לי בית השם נלך שוב בתי הכנס, כנסיות כאילו עומדות היו רגלינו בבית המקדש שבירושלים ולכן שמחתי בהולכי לבית הכנסת כאילו באתי למקדש שמחתי ואומרים לי בית השם נלך לאיפה בית השם נלך? לבתי הכנסיות ולבתי המדרשות לפי למה? לפי שירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. רצה לומר שאמרו במדרש שלעתיד לבוא, תשמעו מהרשו, לעתיד לבוא יהיה בית המקדש גדול ככל ירושלים בעולם הזה. פירוש הדבר, כל ירושלים שאתם מכירים היום, רמות והר נוף ובית וגן וכל הסביבה, רמת שלמה, כל ירושלים שאתם מכירים היום, כל זה יהיה בית המקדוש, אומר אמר איך זה כל יהיה בית המקדוש? וזהו שנאמר, כעיר שחוברה לה יחדיו, כל ירושלים תתחבר יחדיו להיות בית מקדש. למה? לפי שנאמר, שעתיד הקדוש ברוך הוא לעלות כל בתי הכנסיות ובתי המדרשות לארץ ישראל לירושלים, אם יעלו כל בתי הכנסיות וכל בתי המדרשות לירושלים, איפה תכניס אותם? אז הוא אומר, לכן בית המקדש יתפרס על כל ירושלים. אם כל בית המקדש יתפרס, אז כל בתי הכנסיות ובתי המדרשות שאתה מביא מכל העולם, הם יבואו כולם לירושלים והכל יהפה חטיבה אחת של בית מקדש. אלה הדברים של אמר ולכן נמצא שאתה בגלות, כשאתה עומד בבית הכנסת, הרי הוא מקום בית המקדש לעתיד. אם אתה עכשיו נמצא בבית הכנסת בבורופארק, אתה מתפלל שם תפילה. אתה נמצא בבית הכנסת בוויליאמסבורג, אתה נמצא בבית הכנסת במונרו, אתה נמצא בבית הכנסת בלייקפורד, בב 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 אתה נמצא שמה, המקום הזה שאתה עומד עליו, אומרת הגמרא, הוא עתיד לעלות ירושלים, וממנו אומר המארשו, מה יהיה? בית מקדש, פירוש הדבר שעכשיו אתה נמצא במקום שהוא בית מקדש אומר המארשו. ולכן הוא אומר זה פירוש הדבר שעתיד הקדוש ברוך הוא לעלות בתי כנסיות ובתי המדרשות לירושלים המעלה הזאת לכן הוא אומר בכל בית כנסת ובית מדרש יש סודים של בית מקדש אלה הדברים של אמר שו ואני רוצה להוסיף על זה דובר פלאי פלאות שאומר רב אליהו כהן מזמיר בביאורו לפרקי דרב אליעזר בפרק נ"א אומר רבי אליעזר הגדול רבי אליעזר אומר בית המקדש עתיד לעלות ולהתחדש שנאמר מאיפה הפסוק אינני עושה חדשה אתה תצמח אתה תצמח, הלא תדעוה ושערים שטבעו בארץ עתידים לעלות ולהתחדש כל אחד ואחד במקומו שער צפון ושער דרום כל אחד שער על השערים כתוב פסוק מפורש טבעו בארץ שעריה והפסוק עתיד לעלות מי שזוכר ישנה גמרא במסכת קידושין מספרת הגמרא שאבימי כיבד מאוד את אבא שלו הוא כיבד את אבא שלו, ופעם אבא שלו ביקש לשתות, והוא לא ידע אם להביא לו את השתייה, אבא שלו נרדם, אז הוא לא ידע אם לחכות לו שמה או להחזיר את השתייה ואחר כך. אז מה הוא עשה? התיישב שם לחכות. והיות הוא כיבד את אבא שלו, גילו לו מהשמיים ביעור בפסוק: מזמור לאסף, אלוקים באו גאים בנחלתך, תימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים. שואלים חז"ל: מזמור לאסף? קינה לאסף מבאי אלי. כי אלוהים באו גאים בנחלתך, תימאו את היכ אז מביא שם הרש"י פירוש אחד, ופירוש שני אומר תוספות במקום, בואו נקרא את הדברים שלו בפנים. יש yes, במדרש, אומר תוספות, שאסף אמר מזמור, אמר שירה, על שטבעו בארץ שעריה, משל לשפחה שהלכה לשאוב מים מן הבאר, ונפל כדל הבאר, והייתה מצטערת ובוכה, על שבאה שפחת עד שבאה שפחת המלך לשאוב, ובידה כלי של זהב, ונפל אותו כלי לתוך הבאר. באותו רגע שנפל הכלי התחילה הראשונה לשורר ואמרה עד עכשיו לא הייתי סבורה שיוציא שום אדם את הכת שלי למה שהוא של חרס? למה הוא לא שווה שום דבר? אבל עכשיו שהכת של הזהב נפל בתוך הבאר מי שהוציא את הזהב גם יוציא את הכת שלי כך אסף שהיה בן של קורח שר שירה לקדוש ברוך הוא מה שר שירה? בני בני קורח היו בלויים בתוך אדמה שראו שטבעו בארץ שעריה אמרו שירה מי שיוציא את השערים יוציא גם אותנו. לכך אמר אסף מזמור, למה? לפי שהיה אסף ממשפחת קורח. כך מביא כאן תוספות במקום. נפלא ביותר זה גם קשור לשירת חנה, לא ניכנס כרגע לעניין מוריד שאול ויעל. אותו דבר היא אמרה מי שהוריד את קורח הוא יוציא אותו. הדברים מפורים, מפורסמים, אין צורך להמשיך את הדברים. אומר פרקי דרבי רבי אליעזר, השערים כל אחד טבע בארץ עתיד לעלות למעלה אבל שואל רבי יהוא כהן מזמיר בביאורו ולא עוד אלא על פרקי דרב לזר בפרק נ"א מה פירוש הדבר? שעתיד הקדוש ברוך הוא להעלות את בית המקדש ואל תאמר לי שהכוונה להעלות את בית המקדש מה הכוונה? להעלות את כלי המקדש שלקח נבוכדנצר לבבל ואל תספר לי הוא אומר שלהעלות את הכוונה את הכלים שנמצאים בוותיקן לא לזה הכוונה כי במדרש כתוב מה כתוב? עתיד הקדוש ברוך הוא להעלות את בית המקדש מאיפה הוא עתיד להעלות אותם? כותב רבי אליהו קהמין מזמין רבותיי פלאי פלאות מה שכתוב כאן אומר רבי אליהו קהמין מזמין איתה כתוב פסוק במגילת איכה תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות מה פירוש הדבר תשתפכנה אבני קודש בראש כל חוצות ומצאתי במדרש שהבניין של בית המקדש היה אבן והאבן הזאת בשעה שנחרב הבית התפזרו כל אבני בית המקדש בכל העולם כולו בכל העולם כולו התפזרו אבנים. פה אבן קטנה ופה אין אבן גדולה. ובכל מקום שנפל אבן, שם נבנה בית המקדש ובית מדרש. בכל מקום שנפל אבן מבית המקדש, שם יש בית כנסת או בית מדרש. אם ככה אומר רבי אליהו כהן מי אם בכל אבן שהתפזרה בנו בחוץ לארץ בית כנסת ובית מדרש, אומרת הגמרא עתידים בתי הכנסיות ובתי המדרשות למה לעלות? לעלות לירושלים. למה הם יעלו לירושלים? כיוון שכל מה שנבנה בית הכנסת ובית המדרש מאיפה הוא נבנה? מהאבן שהתפרקה מבית המקדש ועפה לכל מקום בעולם שם נבנה בית מקדש אם ככה פירוש הדבר שכל אבן שהייתה בבית המקדש עכשיו תחזור בחזרה אם כך יש לנו כמשת חדש לגמרי כל בית פלסת הוא בית מדרש שאתה נכנס מה זה? כאן נפל אבן מבית המקדש אם כאן נפל אבן מבית המקדש אז המקום הזה הוא בית מקדש אז המקום הזה קדושה, קדוש בקדושת בית המקדש לא רק בגלל והיה לי מקדש מעט, אלא בגלל מה? כי כאן יש אבן מבית המקדש אז המקום הזה קדוש קשות בקדושת בית המקדש בגלל האבן שנמצאת בבית המקדש אלה הדברים שכותב רב אליהו כהן מזמיר דבר נפלא ביותר אם ככה אומר הספר רועל משה בפרשת ראה דבר נפלא ביותר ידוע לכולם ידוע לכולם שההלכה נפסקה שאדם שבונה בית צריך להשאיר עמה על עמה בבית שלו כנגד מה? כנגד הפתח בלא סיד למה? כדי לזכור את החורבן הוא משאיר רמה על המה כדי לזכור את החורבן. כתב הפרי מגדים, דווקא בתוך ביתו צריך לשמר רמה על המה, אבל בבתי הכנסיות ובתי המדרשות לא צריך להשאיר רמה על המה. כשנמצא בתי הכנסיות ובתי המדרשות לא צריך להשאיר רמה על המה, ואף בלא שיעור המה על המה, הכל בסדר גמור, אפשר לסייד את כל בית המדרש. אמר רבי סלומי זמן ונוערבך, למה שם לא צריך לשייר רמה על המה? הוא אומר פשוט מאוד, כי במקום שיש תורה ותפילה זה בית מקדש. במקום שיש תפילה, אז התפילה במקום קורבנות. במקום שיש תורה, אוהב השם שערי ציון, מחולי מכל דבר. אז המעלה הכי גדולה שיש לנו, זה המעלה הזאת, שאדם מתעלה, ואדם מתעלה במעלה הזאת של הקדושה שיש לו, כי אין הקדושה הזאת שהיה לו בבית המקדש. עד כאן הדברים של הגאון רב שלום מזמן אויירבך. אומר הספר אוהל משה, תירוץ נפלא ביותר. הוא אומר שלעתיד לבוא כל בתי הכנסיות ובתי המדרשות יעלו לירושלים אומר המהרשה למה? כי עיר שחוברה לה יחדיו ויהפכו להיות חלק מבית המקדש פירוש הדבר שהמקום הזה כמו שאומר רבי אליהו כהן מזמיר, הוא לא מביא את הדברים שלו אבל אומר רבי אליהו כהן מכל מקום שגדל בית כנסת ובית מדרש מה היה שם קודם? היה שם קודם אבן מבית כנד, מבית המקדש פירוש הדבר שעכשיו על האבן הזאת נבנתה, נבנה בית המקדש מעט אם ככה מה אתה צריך לשייר שם אמה על אמה? יש לך את בית המקדש שם אין חורבן יש לך את האבן מבית המקדש היסודות שעל זה נברא בית המדרש על מה הוא נבנה? הוא נבנה על אבן מבית המקדש אז המקום הזה קדוש אתה לא צריך לשייר שום דבר מהקדושה מהמה על אמה כי המקום הזה נחשב כבית מקדש מעט אלה הדברים שלנו בסייעתא דשמיא אני רוצה ברשותכם לעמוד על הרגש שהיה לי ואני רוצה לשתף אתכם בהרגש הזה רבותיי השבת האחרונה שהתפללנו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות היה פרשת ויקל פקודי זו הפרשה האחרונה שקראנו בתי הכנסיות ובתי המדרשות מאז אנחנו מתפללים או בחלונות במרפסות או בחלונות או עכשיו ברוך השם ירדו כבר לחצרות בסייעתא דשמיא עם שמירת מרחקים הפכנו להיות, כל ארבע החצרות הפכו להיות בתי כנסת, ראיתי שאחד שואל אם מותר לעבור כבר דרך החצר, אם זה לא קפנדריה, אם מותר לעבור דרך החצרות, אם צריך ללכת דרך מקומות אחרים, בקיצור הפכנו להיות, אין בית כנסת, לא נכנסים לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, רבותיי שימו לב, חומש ויקרא, שהשבת נגיד חזק חזק ונתחזק, מסיימים אותו, את כל חומש ויקרא תורת כהנים, לא קראנו בבית מקדש מעט, מה יש לך יותר נעלה מזה שחומש תורת כהנים שעוסק בדיני הקורבנות ודיני הכהנים נקרא אותו בתוך מקדש מעט אומר הקדוש ברוך הוא לא תהיו במקדש מעט ותקראו את הקורבנות אצלכם במרפסת בחלון בחצר לא תיכנסו לבתי מקדש מעט הלוי טוב ורום מה חוצה הקדוש ברוך הוא מה עשה השם ככה לארץ הזאת מחורי האף הגדול הזה מה מונח כאן בכל הסוגיה הזאת אז מה שכותב האמרה אמס, האימר אמס כתב, אנחנו נראה את זה בהמשך, האימר אמס אומר שבזמן השואה הייתה גזירה על לשואת יהודי אירופה, מישהו שאל אותו למה דווקא שואת יהודי אירופה, למה יהדות ספרד לא סבלה מזה, לא היה להם שום דבר, אף אחד, לא ספרדים לא במרוקו ולא בתוניס ולא בתימן, לא היה להם שום דבר עם השואה של היטלר, יימח שמו וזכרו, למה רק האשכנזים אמר עם רמז, אתה יודע למה? בגלל סיבה אחת, בגלל שהאשכנזים היו מדברים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. בני עדות המזרח לא דיברו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, ולכן לא פגע בהם. למה? כתוב בפסוק, השם יילחם לכם ואתם תחרישון. מתי הקדוש ברוך הוא יילחם לכם? כשאתם תחרישון ואתם שותקים. רבותיי, עכשיו הגזרה מקיפה את כולם. אשכנזים וספרדים ותימנים וכל בתי הכנסיות נסגרו אין אחד שנשאר פתוח הכל סגור התביעה היא על כולנו אין אחד שיכול להגיד אני מחוץ לגזרה הזאת כולנו מחוץ לבתי הכנסיות ובתי המדרשות וכל אחד שואל את עצמו מה מונח כאן אז הבאנו לפני כמה שבועות את דברי הכלי יקר על הפסוק ויהפוך השם אלוקיך אליך את הקללה לברכה אומר אומר הכלי יקר, שמה פירוש הדבר? הגמרא מביאה בסנהדרין ק"ה, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, מברכותיו של אותו השעה, אתה למד מה היה בליבו. ביקש לומר שלא יהיה להם בתי כנסיות ובתי המדרשות. ולכן נאמר, מה טובו עליך יעקב. ביקש שלא תשרה עליהם שכינה. נאמר, משכנותיך ישראל. ביקש שלא תהיה מחותן כי נחלים ניטאיו. אמר רב אבא בר כהנא כולם חזרו לקללה חוץ מבתי הכנסיות ובתי המדרשות שנאמר ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה למה? כי יאהבך השם אלוקיך לכן כתוב את הקללה לברכה קללה ולא קללות אומר הכלי לי יקר הקדוש ברוך הוא הפך את הקללה עצמה לברכה פירוש הדבר כי הקדוש ברוך הוא לקח את בתי הכנסיות ובתי המדרשות למשכון מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל הוא לקח את זה למשכון למה משכון? שבתי הכנסיות ממושכנים בעוונם של ישראל וזה מה שנאמר בבית המקדש כילה השם חמתו ויצאת אש בציון כילה הקדוש ברוך הוא את חמתו על עצים ואבנים ולא כילה את עם ישראל אומר רק ספר כלי יקר, ובוודאי טובה גדולה יש לנו, שמה? שיכלה השם את זעמו על עצים ואבנים ולא על עם ישראל. לכן אנחנו נמלטנו, אומר, הקושבוך הוא לקח את בתי הכנסיות ובתי המדרשות כמשכון. מה אמר בילעם? הוא רצה שלא יהיה בתי כנסיות ובתי מדרשות, ובאמת אין בתי כנסיות. אומר רק הכלי יקר, הוא לקח את זה כמשכון, הוא לקח את זה כערבון, למה? כדי להציל את עם ישראל. ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה, הקללה הזאת של סגירת בתי הכנסיות, זוהי הברכה עצמה, שעל ידי זה ינצלו הנפשות, ככה הבאנו לפני כמה שבועות בסיאצא נשמע את דברי הכלי יקר. <אז> רבותיי, כל אחד שרואה את בתי הכנסיות נעולים, עושה חשבון מה מונח כאן. אנחנו עומדים מתפללים, ריבונו של עולם. תביא כבר את המשיח, ריבונו של עולם תפתח, תחזיר את בית המקדש, אם לא את בית המקדש תפתח את בית המדרש, תפתח לנו בתי כנסיות, נחזור למסור שיעורים בהיכלי התורה, ריבונו של עולם תחזיר את היכלי התורה, כל התורה נדם כל התורה לא נמצא באותם כוחות, נכון זה לפום צער אגרא, נכון יפה אחד בצער ממאה שלא בצער, הצער הקדוש שאתה לא נמצא בבתי הכנסיות, העוגמת אפס שיש לך שאתה לא יכול ללמוד כמו שמקודם, הוא רוצה אותנו בצורה אחרת של לימוד, הוא רוצה עבודה בצורה אחרת, אבל כל אחד חושב למה התפילות שלנו לא מתקבלות, למה הגזירה הקניונים פתחו, את כל המקומות כבר פותחים, בתי הכנסיות לה, שמו אותנו בקפצולות של חמש עשרה אנשים בבית כנסת מה נעשה פה? מה הולך כאן? יש כאן הרי מתנהל משהו מאחורה רבותיי, חס וחלילה אני לא בא לקטרג לא נביא אני ולא בן אבי. אבל בואו נראה מה חוסם את התפילות שלנו מלעלות למעלה אדם מתפלל צועק לקדוש ברוך הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא מה חוסם אותנו? מה לא מאפשר את התפילה המלעלות מלמעלה? כותב רבי יונתן אייבישיס יערות דבש דרושי אוי לנו, נאמר במגילת איכה בפרק ג' סקותה בענן לך מעבור תפילה הענן, כותב רבי יונתן אבישיץ, הוא העדים היוצאים מפי המדבר דברים בטלים ובייחוד בבית הכנסת ומכל שכן בעת התפילה הוא עולה באב ומונע את התפילה מלעלות. האדם שמדבר דברי בטלה בבית הכנסת נוצר מהעדים שהוא מוציא מהפה שלו שמים מסכות על הפה נכון? למה? כי יוצא עדים העטים האלה נמצאים מעל, לא מאפשרים לתפילות לעלות למעלה. כותב ספר ובי העמודים לאשלה הקדוש, הדברים מובאים באוצרות התורה, במאמרים על תשעה באב. ובי העמודים לבן של אשלו, ומזה נלמוד כל איש ואישה שיושבים בבתי הכנסיות, אף שלא בשעת התפילה, שאין לדבר שום שיחה בטלה. ואם איך יעלה תפילתם למעלה, ומלוכלכים בכל מיני חטאים, ואין קטגור נעשה סנגור. כותב ספר ילקוט פלאות ערך בתי כנסיות וכמו שבית מקדש של מטה מכוון כנגד בית מקדש של מעלה כן בית כנסת ובית מדרש של מטה מכוון כנגד בתי הכנסיות ובתי המדרשות של מעלה והם מדברים דברים בטלים דומה למדבר לפני מלך והופך פניו ממנו אם אתה מדבר דברים בטלים בבית הכנסת אתה מדבר בפני הקדום ברוך כאילו אתה מסובב לו את הפנים וכל שכן בשעת חזרת השעת וקריאת התורה ויכול להיות שבעוון זה לא יתקבלו אפילו התפילות של המתפללים בכוונה. אחד שכן יתפלל בכוונה, התפילות לא יעלו. למה? זה החסימה שנוצרה. אומר ספר הפנים, אות מ"א: "איתא במדרש שוחר טוב, עומר רבי יוסי בן קיסמא. פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ופגשתי שלוש מאות גמלים טעונים אף וחמא". כתוב בגמרא שמוישה רבנו פחד מאף וחמא. הוא פגע בי אליהו הנובי, אמר לי זה למען. למי זה? אמר לי זה למאן דמשטייב בבית קלישטה מי שמדבר בבתי הכנסיות ובתי המדרשות ומי לנו גדול ממוישה רבנו שהיה מתיירא מאף וחימה אלה הדברים כותב הספר יואירי חטואים המדבר בבית הכנסת וחברו משורר ומשבחים הם מתפללים ואתה מדבר מתפטפט באמצע קורא אני <עניה> עליהם את הפסוק, אוי כל שכניי הרעים, כי ישרים דרכי השם. ולא נמנע עמהם, והוא מסיג גבולה, בואי אך שמוי. ונאמר, ויהי להם למקדש מעט, אלו בתי כנסיות, ואין נוהגים בהם קלות ראש כדעיתא בגמרא. אלוקים ניצה בעדת קהל. והמדבר בבית הכנסת, כאילו שופך עורפו למול השכינה. ונאמר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. וכתיב, למה יקצוף אלוקים על קולך? וכתיב מי ביקש זאת מאתכם רמוז חצרי. כותב הספר דורך מוישה אהוביי אחיי ורעיי אם תרצו להציל את עצמכם מן הדבר בר מינן וגם שלא ימותו במיתות משונות רחמון לצטטן מינו עצמכם מן ההיגיון שלא תדברו בבתי הכנסיות שום דבר בטל ועתה בעוונותינו הרבים כמעט רובם ככולם נכשלים בדבר זה, ונעשה להם הדבר כהיתר. אלה הדברים שכותב הספר דורך מוישה. בא הסוהר הקודש פרשה סטרומו, רבותיי, כותב הסוהר פרשה סטרומוי, המספר בבית הכנסת דיבורים של חול, אוי לו שמגרע מהנאמנות, אוי לו שמראה שאין לו אלוקים, ולא ירא ממנו, ונוהג קלות בתיקון העליון שלמעלה. אומר הסוהר, ועוון זה מעכב הגאולה, אתה מחפש גאולה, דיבורים בתי הכנסיות מעכבים את הגאולה, שעל ג' דברים מעכבים ישראל בגלותה, על דעבדי קלנה בשכינתה, הם עושים זלזול בשכינה, הם המדברים שיחת חולים בבתי הכנסיות, שמזלזלים בכבוד הקדוש ברוך הוא בפרהסיה בתוך קהל ועידה. כותב ספר קו הישר בפרק ג', ומזה תוכל לצייר שהמדבר דברים בטלים. במקום קדושה המיוחד להיות מלא בהבל של שירות ותשבחות ותחנונים בוא ותראה מה שכתב הזוהר ואנחנו עמו וצאן מרעיתו ומחויב כל אחד לגדור את עצמו שלא ידבר שום דבר חול בבית הכנסת שבעוון קל שכזה לא יהיה לו חס וחלילה חלק באלוקי ישראל כמו שכתב הזוהר ועל אחת כמה וכמה שלא ידבר ליצנות או רכילות בבית הכנסת אשר דירת השכינה היא שם בבתי הכנסיות ובבתי המדרשות בספר דורח מוישה ומערי בסן, בספר לחמדו מביאים את הזוהר הקדוש ואומרים לזאת יחרת כל אב ויעקר ממקומו כשומעו דברים הללו היוצאים מפה נאמן וקדוש הזוהר ואל יפלא בעיניו אורך גלותנו כי די והותר בעוון השיחה הבטלה שרבים מקילים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות להיות גורם כדברי הרשב"י עצמו דתלת מילין מעכבין ישראל בגלותא על שלושה דברים מתעכבים בגלות וחד מנאיו על דמה על דאבדין קלנה, עד שהם עושים זלזול בשכינתא בגלותא שאין לי ספק שעל שיחה בטלה בבת הכנסת כיוון הרשב"י במאמרו בפרשת רומו והנהגי קלנה, כמו שאומר הזוהר הקדוש אומר החופץ חיים בזכור למרים משל למה הדבר דומה הוא אומר משל לעשיר שהנהג להתאכסן אצל מישהו ואותו בן אדם היה מתגאה אומר העשיר הטייקון הגדול הזה גר אצלי ופעם אחת הגיע העשיר לעיר והלך להתגורר אצל מישהו אחר פנה אליו המארח בפעם הבאה שבא, ואמר לו למה אתה לא בא להתגרר אצלי אמר לו בפעם האחרונה שהייתי שם לא נהגו בי כבוד הראוי לי התנצל בעל הבית ואמר לאותו עשיר אתה יודע למה לא נהגו בך כבוד, אבל אני מתנצל על כך, מפני שלא הייתי בבית. אם הייתי בבית, היו נוהגים בך בכבוד הראוי. יפתחו העשיר, שבפעם הבאה שהוא יבוא בעזרת השם להתארח, יפתחו בעל הבית, אדאג לכבד אותך כראוי לך, ואז נעתר העשיר לשוב אליו כבתחילה. אומר החופץ חיים, בעבר אישרה הקדוש ברוך הוא את שכינתו במשכן, בבית המקדש הראשון, בבית המקדש השני. אבל לפני עוונותינו, הסיר הקדוש ברוך הוא שכינתו מאיתנו, ואינו רוצה לשוב אלינו עד שנשוב מדרכנו הרע. אומר החופץ חיים, נרגיל את עצמנו להיות זהירים בקדושת בית המדרש ובית הכנסת, שהוא לעת עתה מקדש מעט, כמו שנאמר, ויהי להם למקדש מעט, ויהיה תיקון בזה על העבר, ויחזיר הקדוש ברוך הוא את שכינתו בתוכנו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, הייתי רוצה לעמוד על נקודה שהזכרנו בשבוע שעבר, רק לא הבאנו אותה. שאלנו בשבוע שעבר בשיעור למי שזוכר, רבי שמעון בר יוחאי ישב במערה 12 שנה, אומר הזוהר ואליהו הנביא הבא פעמיים ביום כדי ללמוד אותו, שאלנו שאלה, חלפו 12 שנה ומת הקיסר, בא אליהו הנביא על פתח המערה ואמר מי יגיד לרבי שמעון בר יוחאי שמת הקיסר ובטלה הגזרה? שאלנו שאלה פשוטה, כנס בפנים תגיד לו, מת הקיסר הגזרה התבטלה, או <coughs> שאתה בא ללמוד אותו פעמיים ביום לפני התפילה, לפני הלימוד, תגיד לו רב שמען, בשורה טובה, או אחרי הלימוד תגיד לו רב שמען, בשורה טובה לי אליך, מת הקיסר, בטלה הגזירה. אז הבן יהוידע אומר, שבעצם לא היה כדי שיצא החוצה. למה לא היה? הוא רק רצו להודיע לו, ולכן הבת קול אמרה לו, שייכנס לעוד שנה, ככה הבאנו הבן יהוידע. עלה בדעתי, אתה יודע למה הוא לא אמר את זה בפנים, למה הוא צעק מבחוץ? אמר אליהו הנביא, במקום שיושבים ועוסקים בתורה ובתפילה, לא מדברים דברים בטלים. הוא צעק בחוץ, רבותיי, מת הקיסר, רבותיי, בטלה הגזירה, תגיד בפנים, אומר לא, זה דבורים בטלים בבית הכנסת, דברים בטלים בבית הכנסת אני לא רוצה לומר, אז איפה הוא אמר את זה? בחוץ הוא צעק, ולהורות לנו את הדרך, אתה רוצה להודיע הודעה בומבסטית, מת הקיסר, ברוך השם, מת הקיסר, תגיד את זה בחוץ, בבית הכנסת ובית המדרש, איפה שרבי שרב שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו רק ישבו ועסקו בתורה ובתפילה שם לא מדברים דיבורים יהיו חשובים ככל שיהיו בית הקיסר דברים חשובים מאוד אבל לא בבית הכנסת רק על דרך הדרש לא ראיתי מישהו שאומר את זה לכן תקחו את זה בדרך הדרש רבותיי דברים נוראים שכותב הספר יין מצולה על מה שהיה בגזרות תחתת לקרוא ולהצתמרר כותב הספר יין מצולה, רבותיי נהרגו בגזרות תחתת מאות ואלפים במיתות משונות ואכזריות שלא שמעתן אוזן ולא עלו במחשבה. חלקם הפשיטו אורה מעליהם על בשרם ונתנו את בשרם לכלבים. חלקם קיצצו ידיהם ורגליהם והשליכו עליהם הדרך ועברו עליהם קרונות וסוסים ובחרו בהם מיטות שלא ימותו במהרה אלא יפרפרו בדמיהם והרבה קברום בעודם חיים שחטו ילדים בחיק אימותיהם צולים היו את הילדים ומחייבים את ההורים לאכול את בשרם ולא הייתה מיטה משונה בעולם שלא עשו להם וכך עשו לכל קהילה וקהילה ספרי התורה קראו ועשו מהם שקים ונעליים לרגליהם ורצועות התפילין קרחו מסביב לרגליהם ובשאר ספרי קודש עשו קשרים וכל השומע מה עשו להם תצילנה אוזניים לשמוע ונתקיים בהם בבוקר תאמר מי יתן ערב תומר, ובערב תאמר מי יתן בוקר. גם חולי וכל מכה אשר לא כתובה בספר התורה הזה יעלם השם עליך עד ישמדך. מה קרה פה? גם שמר רבי שמשון מאוסטרפולה הגאון והצדיק הגדול הזה רבי שמשון מאוסטרפולה הרג אותו קוז'קי אחד ביחד עם כל המשפחה שלו כשהוא אסור בתפילין ובטלית השם ירחם בצורה נוראה. כותב הספר מוירו מקדוש, גזרות תחתת היו אחד הימים הנוראים שהיו לעם ישראל ועצרי יעקב אשר כמוהו לא הייתה רבבות נהרגו במיתות משונות ואכזריות וגזרות קשות ונוראות ודם ישראל נשפך כמים וסיבת הצרות הקשות ההם לא נתגלתה ועם ישראל נענכים ונתקעים לא ידעו מה עליהם לעשות כדי להמתיק הדינים ולבטל הגזרות ידוע שרבי שמשה אבנון יוסטרופולה שאל את השטן הוא אמר לו צריך לבטל, להפסיק ללמוד תורה, ולהפסיק שבת, ולהפסיק מילה, והוא אמר לו אין מה לדבר על זה, וככה המשיכו הגזרות. עד שקם איש אשכולות, בא לתוספות יום טוב, והרבה בתפילות ותעניות ועשה שאלת חלום, שיודיעו מן השמיים בשל מי ההצהרה הגדולה הזאת. הוא רוצה לדעת על מה הגזרה הזאת, ולפליאתו השיבו לו מן השמיים. אתם יודעים מה הייתה התשובה? וכל זאת משום שמדברים בשעה שהציבור מתפללים בבתי הכנסיות ובעבור זה באה הגזרה הגדולה הזאת על ראשי יום קודש ונתחייבו בדבר כי פגמו בדיבור והורידו את הו"ב מן הדיבור ונעשה דבר ומיד ייסד משברך מיוחד לאותם אנשים שאינם מדברים בשעת התפילה ופיצוהו בכל תפיסות ישראל הרבה בתי כנסיות אומרים את המשברך שתוספות יום טוב ומובא עוד כי באותם ימים נחלקו שני גדולי הדור על מה באה הצהרה. אחד אמר, כמו שאמר התוספות יום טוב, על דיבורי חול בבתי כנסיות השני אמר לא, בגלל שנשים מתייחדות עם גברים שיש בהם איסור שהיו הבנות הולכות לשמור לבתי העשירים ושם עוברות על איסור איחוד בסופו של דבר החליטו שני הגדולים להביא ילד קטן שיפתח חומש ויראו מה אומר החומש נתנו לילד חומש והוא פתח ויצא בפסוק בפרשת ואישלח, כאשר שמעון מלוי הרגו את תושבי שכם, אמרו, שמעון מלוי, אחרתם אותי, אמר לו, אמרו לו, הכזונה יעשה את אחותינו, זה הפסוק שיצא. אמר אותו גדול, השני, נו אתה רואה, אמרתי לך שבגלל איסור איחוד, לכן קרה הדבר הזה. הנה הפסוק, אמר לו אותו גדול, בוא נראה מה אומר התרגום יונתי מנוזיאל על זה. אומר התרגום עם יונתן בן ישראל, הכזונה יעשה את אחותינו, לא יאי למה ומתאמר בקנושתיהון ולישראל. אסור לדבר בבתי הכנסיות של עם ישראל, זה התרגום של הכזונה יעשה את אחותינו. אומר, אתה רואה, שנינו צודקים. על זה נעשה כל הגזרה הזאת. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. רבותיי, הדברים האלה פלאי פלאות. וכאן אני רוצה, ברשותכם, להביא רעיון נפלא שמביא הספר אוהל מוישה בפרש עשרה. עמוד תר״ל ו, תר״ז בשם הגאון המשגיח הרב מתיתיהו סלמון שליטא המשגיח של ישיבת ליכבוד שהקדוש ברוך הוא ישלח לו בעזרת השם בריאות איתנה וחיים ארוכים הוא אומר שלדעתו גם מה שכתוב גם מה שכתוב אומר הרב המשגיח גם מה שכתוב שהתוצרות יום טוב עשה שאלה ואמרו לו שכל הגזרות האלה באו על מה? על זה שמדברים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות על דברים לא כפשוטם. אין ספק הוא אומר שעל דיבורים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות לא מגיע גזרות תחתת ותחתת. ות... ו... ו... הוא אומר לא על זה. אלא מה? אומר נראה לי שהדבר פשוט ביותר. כתוב בשולחון אורוך דבר נורא שלא מופיע אפילו על מחל שבס. אומר השולחון אורוך כותב מרן המחבר האחד שמדבר בחזור עצה שועץ גדול אבונו מנסו כך הוא קומר. וגוערים בו ביטוי שלא מצאנו אפילו אצל מיכל אל שעבס גדול אבונו מנסו אומר הרב סלמון דבר נורא כתוב בתוספות יום טוב שגזרות תחתת היו בגלל מה? בגלל שדיברו בבתי הכנסיות ובתי המדרשות אומר הרב סלמון דבר נורא בשולחנור כתוב גדול עוונו מנסו, איפה הפסוק הזה לקח? מאיפה כתוב גדול עוונו מנסו? זה כתוב שקין רצח את הבל, קין רצח את הבל, אחרי שהוא רצח את הבל מה כתוב? תמה קין על העוון הזה, מה הוא אמר לו לקדוש ברוך הוא? אף על פי שהוא הרג שליש עולם, רבע עולם, מי היה אז בעולם? אדם וחווה וקין והבל, הרג את אח שלו, רבע העולם נהרג, מה הוא אמר לו? גדול עווני מנסו, מה אומר שם רש"י? אתה טוען עליונים ותחתונים, ועווני אתה לא יכול לקחת? גדול עווני בנסו, ביטמיה, מה, עוון שלי כזה גדול שאתה לא יכול לשאת אותו? אומר הספר, אומר הרב מתיקאו סלמון, אמנם המדבר בלחזרת השץ, מדבר בבתי הכנסיות, הוא גדול עוונו מנסו, איפה נאמר הדבר הזה? אחרי הרצח של קין את הבל. שם הוא אומר גדול עוונו מנסו, מה כתוב כאן? אומר רב מתיסיהו סלמון, הרגש פנטסטי באמת דבר נפלא אתה יודע מה הוא אומר? זלזול בתפילה גורם למעט את כוח התפילה לא שזה עושה את הרצח אלא מה? איך אומר לנו היערות דבש? ברגע שאנחנו מדברים דברים בטלים זה יוצר ענן שמונע את התפילה מלעלות פירוש הדבר היו גזרות תחתת על מה אנחנו לא יודעים? הייתה גזרה. אבל היה אפשר לבטל את הגזרה הזאת. איך תבטל אותה? על ידי שאתה מתפלל, תעשה עצרת תפילה, עצרת דעקה. בעצרת תפילה או זעקה, תצליח מה? לעקור את הגזרה הזאת, תצליח לבטל. אבל מה לעשות שכל התפילות שהתפללו אז לא עלו למעלה? למה הם לא עלו למעלה? הוא עשה שאלת חלום ואמרו לו, אתה יודע למה לא עלו למעלה? כיוון שיש ענן שמבדיל, זה שדיברו בבתי הכנסיות לא זה מה שהביא את הגזירות של תחתת ותתת, אלא מה? זה שדיברו חצת את התפילה מלעלות למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם רוצים שהתפילות יעלו, למה אתם מזלזלים בבתי הכנסיות? אז זה יוצר את החיץ מלמעלה. מה כתוב כאן? מתי התפילות עולות למעלה? מתי התפילות עולות מתוך מקדש מעט? כשאתה מעריך את המקדש מעט. וניתן להוסיף על כך דבר נפלא, הגמרא בנדרים פ"א אומרת ששאלו על מה נחרב בית המקדש, יתר מה הקדוש ברוך הוא, שאלו את הנביאים, שאלו, אמר הקדוש ברוך הוא שלא ברכו בתורה תחילה, אומר הר"ן מה זאת אומרת שלא ברכו בתורה תחילה? על זה נחרב הבית? אומר לא, לא ברכו בתורה תחילה, התורה לא הייתה חשובה בעיניהם כל כך עד שראוי לברך עליה, שלא עוסקים בה לשמה ומתוך כך היו מזלזלים בברכתה, היינו שלא הלכו בה, כלומר בכוונה ולשמה. פירוש הדבר, מתי תוירו מגנה ומצלה? אתה יודע מתי תורה מגינה? שאתה מעריך אותה, אתה מחשיב אותה, אתה מרומם אותה, התורה מגינה. שאתה מזלזל בה, לא ברכו בה תורה תחילה, התורה לא מגינה. איפה מצאנו שאחד שמזלזל בדבר, זה לא מגן עליו? אומרת הגמרא במסכת בחות על הפסוק והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו שואלת הגמרא למה לא יחם לו למה שהבגדים לא יחממו אומרת הגמרא הוא זלזל בבגדים לכן הבגדים לא חיממו אותו איפה הוא זלזל בבגדים הוא קרע את הכנף של שאול, לכן הבגדים לא חיממו אותו. פירוש הדבר, אחד שמזלזל בדבר, הוא לא מגן עליו. אומר הרב מתיתיהו סלמון, נחזור לרעיון שלו, אומר הרב מתיתיהו סלמון, ודאי שגזירות תחתת היו, כמו שאמר השטן, אמר לו לרב שמשון מאוסטרפולה, יבטלו תורה, יבטלו שבת, יבטלו מילה, אז אני אבטל את הגזירות. אמר לו, ימשיכו הגזירות ולא אבטל אותן. זו הייתה הגזירה. אבל לשאלה למה הגזירות לא התבטלו? אתה יודע למה לא התבטלו? התשובה היא, אמר התוספות יום טוב, כי מדברים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות? אומר לנו היערות ושע, אז התפילות לא עולות למעלה. יש ענן סקותה בענן לך מעבור תפילה, התפילות לא עולות. מההבל פה של הדיבורים האסורים האלה, בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, מונע מהתפילות לעלות למעלה. אומר לנו רבן עובדיה ספורנו, את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו על מה זה מדבר? על בתי מקדש מעט שיש עכשיו כאן כל אחד בבית הכנסת שלו כולנו עכשיו מתפללים במרפסות כולנו מתפללים בחצרות כולנו רוצים לחזור לבתי הכנסיות ובתי המדרשות כולנו מתפללים לקדוש ברוך הוא הסר מעלינו את, ה את החרב הזה הסר מעלינו את המגפה הזאת ריבונו של המנע מגיע פה מנחלותיכו אתה יודע למה התפילות לא עולות למעלה כי יש, כתוב בפסוק, יש אב אב כוש ברוך הוא פרס ענן, סקותה בענן לך מעבור תפילה, למה? מדברים בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, נוצר ענן, והענן הזה מונע מהתפילות לעלות למעלה. רבותיי, כולנו יודעים עד כמה חומרת הדבר, כותב הזוהר זה אחד הדברים שמעכבים את הגאולה, כולנו רוצים לחזור בחזרה לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, איך נחזור בחזרה? לא עם טלפונים בביתי הכנסיות ובתי המדרשות, לא דיבורים אסורים, נכנסים להתפעל שחיס, השחיס מתחילה ממה טוב ומפתח אליהו ונגמר אחרי פרשת העירי ופרשת המן ופרשת התשובה, תפילה מתחילה מהתחלה ועד הסוף, התפילה צריכה להיות כסדרה כמו שנאמר, לא לעשות דילוגים, תפילה צריכה להיות שעה, שעה ורבע תפילה, כמו שעכשיו מתפללים בבית כולם מפעלים בכוונה גדולה, למה? אף אחד לא ממהר לאף מקום, כולם יושבים בבתים. התפילות זה סדר התפילות, אין לך עם מי לדבר בבית, אתה יושב, אף אחד לא מדבר איתך, אתה כל כוחה שקוע בתפילה, זה בא ללמד אותנו איך צריכה להיראות תפילה בבית המדרש. אם כך נעשה בעזרת השם, הבטיח לנו המדרש הוא עתיד להעלות את, את כל האבנים, הוא פיזר בכל העולם, עתיד להעלות אותם לירושלים. אין לך בית כנסת, אומר רב אליהו כהן מזמיר, שאין בו אבן מבית המקדש, הכל יתפרק, הכל יתפרס בכל העולם, אתה עזרת השם, עוד שבוע, עוד שבועיים, נחזור בחזרה לבתי הכנסיות ובתי המדרשות, שהמקדש, כמו שאומרים לנו רבותינו, שלא תאמר נחרב הבית אין יותר מוירו מקדוש, גם היום יש מוירו מקדוש, כותב היראים חובת העירה בבית המדרש היא מדאורייתא, החובה שלנו מוירו מקדוש, מוירו בית הכנסיות ובתי המדרשות מדאורייתא, נקבל על עצמנו לשמור על קדושת בית הכנסת, נקבל על עצמנו שלא לדבר ולא להשיח שיחת חולין בבית הכנסת, הקב"ה יראה שכולנו מקבלים על עצמנו את הקבלה הזאת, הקב"ה בעזרת השם, כולנו מחכים שייבנה בית המקדש, או לפחות יחזיר אותנו למקדש מעט ששם נוכל להתפלל בתוך מקדש מעט במקום שכותב אור החיים הקדוש שם שורה השכינה כותב הספר קו הישר צריך לנשק את בתי הכנסיות את הקירות של בתי הכנסיות אני בטוח שכולנו נחזור לבתי הכנסיות ובתי המדרשות כמו פעם שעלו לארץ נפלו כולם מהמטוסים על הרצפה ונשק את אדמת ארץ ישראל. אני בטוח שברגע הראשון שניכנס כולנו לבתי הכנסיות, כל אחד ינשק את המקום שלו, את אותו מקום ששם הוא התפלל שלושים וארבעים וחמישים שנה, כמה קדושה יש במקום הזה, הגעגועים שלנו למקום הזה. הקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שנזכה בקרוב ממש, לחזור להיכלי התורה, נקבל עצמנו שלא להשיח שיחת חולין, ברוך השם. הרבה הרבה ארגונים, הרבה אנשים, הרבה רשתות, כולם מקבלים על עצמם להפיץ ולעשות את הדבר הזה, מיזם נפלא של כל חי לעשות את הפעולה הזאת, לקבל, אנשים קיבלו על עצמם, בלפים ורבבות, שלא לדבר בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, מיזם שמקבלים הרבה ארגונים שמארגנים את הדבר הזה, חיזוק עצום, שאם כך נעשה כמו שאומר הרב אלישיב אם תפאר ותרומם את בתי הכנסיות, יאמר הקדוש ברוך הוא, אם בית מקדש מעט ככה הוא מפאר ומרומם, אם אני אבנה את בית המקדש ודאי שהוא יפאר וירומם, אם אנחנו ככה נשמור על הקדושה, יהיה לנו מוירו מקדש מעט, אומר הקדוש ברוך הוא, אם קר במקדש מעט, על אחת כמה וכמה ביס המקדוש, שיבונה במהרו ביומנו, חזק חזק ונתחזק.